אנחנו בעמוד 90. ראינו אתמול שהרב קוק אומר לנו, כשאנחנו מגיעים למקומות כל כך עליונים, שאנחנו עושים את העבודה כדי לעשות את רצון השם יתברך, הוא אמר לנו שאנחנו בסכנה. אנחנו בסכנה כשאדם מתעלה מאוד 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 גבוה, אז יש פה סכנה רוחנית שקיימת, שבן אדם לא יודע לעשות את ההבחנות הגדולות, שפתאום הוא חושב שזה הוא שעוזר להשם יתברך. ומצד אחד זה מאוד מאוד גדול, שאתה מבין שאתה במצוות שלך עם הכוונות הראויות מתקן עולמות עליונים. מצד שני יש פה סכנה, סכנה של גאווה, איפה אתה מגיע. אחרי שהוא אמר לנו את זה, אז הוא ממשיך במקום מאוד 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 גבוה. אני רוצה פה לומר משפט אחד, כי אחרת לא נוכל להגיד אותו. כי הנה, חותמו, אני קורא לכם את כל המשפט, זה משפט ארוך, זה עמוד 90. כי הנה חותמו של הקדוש ברוך הוא אמת, עמוד 90. כי הנה חותמו של הקדוש ברוך הוא אמת. וכל מעשהו והנהגתו ורצונו כביכול, הכל אמת וצדק ויושר בוודאי. והנה זה יבין כל בן דעת, שהאמת אינו משתנה בשום פנים, ואין הפרש אם תהיה הנהגה לדרך שלמות היושר והצדק, אם תהיה תוצאותיה מילוי רצון המנהיג או זולתו, רק שיהיה על פי שורת החוכמה והאמת. והנטייה מכוונת היושר והאמת שהיא שתילת המעלה. ודאי, הנטייה מכונת היושר והאמת שהיא שתילת המעלה, ודאי אין לו דווקא מפני שהוא נוגע לזולתו, למצד שהוא שלא כשורת החוכמה והאמת. אומר לנו את הדבר הזה. כשאתה עובד את השם יתברך, אתה צריך לעבוד את השם יתברך בלי קשר לתוצאות. צריך לעשות את האמת בגלל שהוא אמת. והמחשבה שלעשות ככה, שככה יצא ככה, לעשות אחרת, שככה יצא אחרת, זה לא הרמה האמיתית. הרמה האמיתית, מה זה חותמו של הקדוש ברוך הוא? מהות של הקדוש ברוך הוא אמת. הנהגה הנכונה היא הנהגה על פי האמת האובייקטיבית, בלי שום קשר למה שקורה במציאות. לתוצאות, למנהיג, לתוצאות, למונהגים. אתה תישאר ראש ממשלה, לא תישאר ראש ממשלה, תישאר ראש ישיבה, לא תישאר ראש ישיבה, תישאר רב, לא תישאר רב, לא משנה, תישאר יושב ראש המזכירות, לא תישאר יושב ראש המזכירות, תישאר בעבודה שלך, לא תישאר בעבודה שלך, זה לא משנה בכלל. אדם צריך לעשות את האמת כפי האמת האבסולוטית. כשאנחנו מגיעים להבנה שהפעילויות שלך הם ההשפעה, זה לא רק מה שקורה פה, אלא זה מה שקורה למעלה. אז מה שקורה פה הוא בכלל לא רלוונטי, כי פה זה כל כך נמוך למה שקורה באמת למעלה. זה הרמה מאוד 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 גבוהה. אני לא חושב שיש אדם שיכול להגיע לכזה מדרגה של אמת כזו החלטית. הוא לא יכול להסתדר ברכה. כן, אבל אנחנו צריכים לנטות לזה, לשאוף לזה, כי סך הכל, אני אומר את זה בהמשך, ברגע שזה קשור אלינו, אנחנו לא מסוגלים להיות אובייקטיביים. יש שכן שלי, מישהו מהידידים שלי, קשר אליי, שיש לו עושה חוזה עם מישהו, אז הם רוצים לכתוב, אמרו לו, תבחור, אם יהיה בעיה, שאם מישהו יהיה בורר. שאלה אם אני יכול להיות בורר. אני יכול להיות בורר? אני אוהב אתכם. איך אני אוכל להיות בורר, אם חס ושלום יקרה משהו? אחד משתי הדברים יקרה, אמרתי להם. שאני ארצה כל כך להיות אובייקטיבי, שאני אלך בצד של
אנשים אחרים, כדי שלא יחשדו בי שאני לא אובייקטיבי. או שהאהבה שיש לי כלפיכם, היא תסנדר אותי. ואני לא אוכל להיות אובייקטיבי, אני מכיר אתכם, אנשים צדיקים, אני לא יכול לחשוב אפילו שנייה שמה שיצא מפיכם הוא לא אמת. אז זה בלתי אפשרי, תיקחו מישהו אחר. אמרתי להם לקחת... מה? מישהו שלא אוהב. מה? מישהו שלא אוהב אותם. גם זה לא טוב. לקחתי בית דין של ארץ חמדה בירושלים, שיקחו אותם, יכתבו את זה בפנים, אולי לא יהיה כלום, 90% לא יהיה כלום, אבל חשוב שיהיה כתוב, כדי שלא יהיה כתוב, שלא ילכו להחקאות. צריך מאוד להיזהר בדבר הזה. כשאדם אוהב מישהו, אז זה קשה. אז זה כשמישהו אחר. אבל את עצמנו, ודאי אנחנו... אבל עם הרב שלו. מה? אבל עם הרב שלו, הוא אוהב אותו. כן, אז זהו, אז הרב שלו לא יכול להיות. לא יכול להיות בורא. אי אפשר. אי אפשר, צריך לפסול את עצמו. צריך לפסול את עצמו. זה מאוד חשוב, זה מאוד יסודי. זה מאוד יסודי. כי כמה שבן אדם, בני אדם, זה המהות של בן אדם, הוא שיש לו איזושהי נטייה. אדם לא יכול, ולכן זה רמה כל כך גבוהה שמבקש מאיתנו הרב קוק. ואז הוא נותן פה דוגמה, הפוכה מדוגמה שאמרה לפני כן. ואגב זה, ואם יציל אדם את עצמו מעבודת גופו ממים רבים יוצא בה. אדם שיציל את עצמו, וגם יציל איזשהו זבובון בדרך. אז אם הוא יגיד שהוא, כל הכבוד, הצלתי זבובון, צחקו עליו. מה זה חשוב להציל זבובון כשאתה מציל את עצמך? מצד שני ראינו שאדם שהציל עיר שלם ומקבל מתנה, מה זה המתנה? לעומת זה שהצלת עיר שלם. עכשיו אדם יכול להסתכל בדברים בצורה, איך זה נראה? אני הצלתי את עצמי, וואו. לא, הצלתי את הזבוב בן אדם אחר, לא חשוב, הזבוב זה לא דווקא. אז להפוך את עצמנו למאוד מאוד מאוד נדיבים, אבל זה לא אמיתי. אדם צריך לשאוף לאמת. והדבר הזה, יש פה שאיפה מאוד מאוד גדולה. כדי להגיע לשאיפה הזאת, צריך להיות במדרגה, צריך לשאוף למדרגה הזו, שאדם עובד את השם יתברך ולא עובד את עצמו. רק כשאדם מגיע למדרגה שעובד את השם יתברך ולא עובד את עצמו, אז יש איזשהו סיכויים שהוא, כמו שהוא כותב אחר כך, והרגשה לא תעבור את גבול עצמו כלל. שזה שום דבר לא סובייקטיבי, לא הרגשות שלו, לעשות את הכל לפי האמת החלטית. הלוואי שנוכל לקיים חלק מהדברים האלו. כמו שאמרתי לכם בהתחלה, אני צריך לרוץ, יש לנו מניין, הסיקה לי, שאנחנו מן הקש, מזלת הקדוש ישראל, כי כמובן טוב את מה שנאמר, אני חפץ למען שישוע